יציבות וטכניקה ומוזיקליות. התחלנו עם צעדים קטנים, עברנו צעדים גדולים, קרוסים של הבנות, הובלה. לקחנו הכנה לסיבוב גדול, לא זורק, 5. הלכנו ביחד עם הובלה, סיבוב, 5, 6, 7 ו1, 3, 4, 5. מוזיקליות דיברנו, 4 שמיניות, שינוי קטן, 8 שמיניות, שינוי גדול. הרכבנו את הווריאציה שתהיה ל8 שמיניות, שזה יתאים לנו למוזיקה, וזה נראה 1 קטן, 5, 7 לגדול, 1, 3, 4, 5, 7 ו1, ותנופה, 5, מתחת בנות, הליכה לסיבוב, 5, לוולטה, שמים את היד, 3, 4, 5, 6, 7, עכשיו היה בסיס, לפני זה לא נורא, גל, 1, 3, 5, 7 בנות, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 1, 3 ו5, שוב 7 ו1, 3, 4, 5, 7 לגדול, 3, 4, 5, 7 ו1 ו5, הולכים, ו1, 3, 4, 5, 7, 1, 3, לגל בנות, 1, 3, לגל ו1, 3, 4, קשה שלא בנות, 1, 3, 4, 5, 7 ו1, 3 ו5, 6, 7. תודה רבה!